אני חייב לומר, אני התרשמתי. למה שתתרשם? מה, אתה מפגר? לא ציפיתי לפחות מרנדרמן עצמו. שמי אביר ה-EA. אתה המוקיון שיוגב דיבר עליו? אם נתקלת ביוגב, סימן שפגשת את צבא הארסים שלי. הוא מעניין היטב, האמת שלא ממש. היה די קל להביס אותם. רגע, הרגת אותם? לא, אני לא הורג. אז למה אתה מתכוון? הם מאולפים עכשיו, איפשהו, במקולמד. את כל אחד מהם אני האמנתי אישית. לרמה של שחקן דארק סולס 3! מגניב. זה יצא לפני חודשיים. איך כל כך מהר סיימתם את המשחק? זה היה קל למפתח מדופלם כמותי. וקצת צ'יטים, אבל בקטנה. רגע, אז איך הספקת גם לאמן אותם? מונטאז' אימונים מה-80s. שמעת על law enforcement training? לא. הגיוני. עדיין לא הוצאתי אותו כי עכשיו 2016. אוקיי. טוב נו, אפשר להמשיך או מה? אני לא זה שעוצר אותך כאן. לא משנה. ארסים? חרג'ו אותו קצת. אני רוצה לראות אותו בפעולה. הוא לא ידע מאיפה זה בא. חנסי, לא ידע את הרידוד, או פהל. זמן לרגל. ברגל נחוג. אוי ביי, יא ביית, נינג'ה גו. נו מה, באמא שלך אחי? אין, הוא עומד בתוך חוקות של החיים. מחילה לך. זה כואב, תמיד כדאי לתת סיבה. הופה, יום שני של המזבן. בוא לקריית ברק. אמא שלי, אתה מטורף. נינג'ה גו. זוהי שעת העמדור. איך תנסה להתעסק איתי? אחי, באמא שלי, אתה מטורף. הופ, יא ביית לרגל. סיבנת אותי עכשיו. כל הכבוד חבריקו, אך זה עדיין לא מציל אותך. זה ברור, כן? אולי תגיד לי מה אתה רוצה במקום לזבל את השכל כל היום וכל הליל? מה אני רוצה? מה אתה רוצה? אוי ואי ווי, מה אוכל לענות על זה? איך אוכל לחשוב על תשובה מספיק מתוחכמת שתסתיר את זה שבתור ילד תמיד חלמתי לעבוד ב-EA, ועם השנים הפכתי ליד ימינו של המנכ"ל באמצעות עבודה קשה והתמדה, עד שב-2014 גיליתי על התוכנית שלו לקנות את מניות יוניטי כדי להרוויח כסף על חשבון המפתחים, והתפטרתי מיד כדי ללמוד קראטה, קרב מגע ושלל אומנויות לחימה נוספות רק כדי לחזור ולנקום לאחר שנתיים. ומה אוכל להגיד בנוגע לזה שפתחתי את מכללת מק ולמד רק בתור כיסוי שנועד להסתיר את פעולותיי כרנדרמן? איך אני אסתיר את כל סיפור החיים הזה? מה יכולה להיות תשובה מספיק מנומקת, חכמה, אך גם מלמדת? נכון, שכחתי שאני הולך לחטוף מכות. בעיה ידועה. זה רק ההתחלה, רנדרמן. הלילה עוד ארוך. אנחנו ניפגש הערב. אז עד אז, היי, תסתכל, מה זה שם? אובייקט מחשגז. מה? איפה? פיצצת שם.